שלום חברים, היום אנחנו הולכים להכין משהו שקשור לים וגם כולם אוהבים אותו. זה ארטיקים, אבל ארטיקים ענבים, עם מיץ ענבים. בשביל זה צריך כאלו לשים את הארטיקים, כאלו ככה לשים משפך ומיץ. והנה המשפך. טוב, עכשיו אנחנו מתחילים לפתוח את המיץ. טוב, פתחנו את שני הבקבוקים. עכשיו אנחנו הולכים לשים את המשפך ולשפוך. זה שופך. זה מספיק, נראה לי? זה מספיק. פחות. פה יש לנו רק שניים, אז נעשה רק שניים. זהו, מספיק. נראה לי מספיק. טוב, הבקבוק הראשון יופי. עכשיו הולכים להכניס את שניים שיש לי פה. ואת יכולה לעזור לי? מושלם. עכשיו זה מוכן לסגור. עכשיו צריכים לשאול את המשפך. קצת, רבובי. צריך ממש קצת. בסדר? וגם לשפוך. עוברים לשני. קצת. מספיק. מספיק. עוד. מספיק. לא מספיק. נעבור לבקבוק השני. קצת רטוב פה. לא. אופסי. לא שמתי לב. יפה. עמי. טעים ללקק. וללקק טעים. יאללה, סגרי. בקבוקים אחרים. עכשיו שותים. סוגרים. ומכניסים. וגם מסורתי. עוד מעט הגיע הסוף. אז צריך לחכות. ותירשמו לערוץ. תיתנו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ.